ואני רוצה להראות לכם את המשחק הזה, ווואו! וואו! מה זה המשחק הזה? אז זה לא התחיל מעניין מדי, כמו שאתם רואים, פה רציתי לתת את התקפת המלכה שלי. הוא פשוט קידם קדימה, הוא כנראה ראה את זה. עכשיו, טריד מלכות על התחלה, לא מעניין במיוחד, אין פה יותר מדי מה לראות. עד שלב מסוים, כן, יש פה טריד צריכים מאוד מאוד מוזר. שח. וכן, אני פשוט רוצה להראות לכם מה קרה פה, כי הסוף מוזר. שח. הוא מוגן בשלוש דרכים שונות, what the heck. אוקיי, כן, נתתי לו את כל הכלים האלה, לא היה לי כל כך אכפת. ובאיזשהו שלב הצריח שלו הגיע לפה, והתחלתי קצת להציק לו. עד שזה. ואז קלטתי שהצריח שלי מגן על כל זה. אז נתתי שח. ושימו לב, מלך F3. למה זה מהלך גרוע? בגלל זה. פרש E5. מהלך שפשוט דפק לו את המשחק. כלומר, הייתי מוביל ב6 נקודות עוד לפני. אבל עכשיו הוא באמת נדפק. עכשיו באמת אין לו מה לעשות, כי זהו. אני מנצח על בטוח. וכן, נתתי שח כפרש מגן. ופשוט עשיתי פרימוב, עשיתי מהלכים מראש, את כל ההכתרה עשיתי מראש, ופשוט נתתי לו לשחק, והמהלכים שוחקו באופן אוטומטי. ואז שיחק לפה, שח, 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 מוגן מהצריח, ומט, שימו לב, איזה מט יפה. החייל שומר על שני אלה, ובעצם, איזה מט יפה. אחלה מט, אז אני מקווה שנהנתם, כן, זה היה סרטון להיום. יאללה ביי.